בפרשת החרימות התורה מפרטת את סדר העבודה של הכהן הגדול ביום הכיפורים בקודש הקודשים. כידוע, בית המקדש היה בנוי בשלבים שלבים, שכל אחד יכל להיכנס לפי דרגתו הרוחנית. היה מקום שרק ישראלים נכנסו, היה מקום שרק כהנים, והיה מקום פנימי יותר שרק הכהן גדול, וגם הוא רק ביום הכיפורים. זהו קודש הקודשים, המקום ששם היה ארון הברית עם קרובי הזהב ששוחחים בכנפיהם על הכפורת. בארון הברית היו הלוחות ושברי הלוחות. שברי הלוחות הראשונים שנשברו, והלוחות השלמים שניתנו בפעם השנייה שמשה רבנו עלה להר סיני והוריד את הלוחות, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר לו, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת. וזה נמצא בארון הברית בקודש הקודשים. היה שם גם צנצנת מן, מהמן שאכלו ישראל במדבר, שקדוש ברוך הוא ציווה את משה כך, צנצנת מן שיהיה למשמרת לדורותיכם, וגם מטה הארון שפרח, כמו שכתוב בתורה, שצמחו עליו ענפים, עלים, עם שקדים, אז גם זה היה בארון הברית. כמה דברים שנשארו לדורות עולם, מזכרת, זה היה בקודש הקודשים של בית המקדש. והכהן הגדול היה נכנס פעם בשנה, עם בגדי כהונה, היה מקטיר את הקטורת שם בפנים ויוצא, והתורה מפרטת את כל סדר העבודה, עם הסעירים שהיו, עם הגורלות, כמו שנהגו כל ישראל, כל זמן שהיה בית המקדש קיים. וכאן התורה מפרטת ואומרת, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאתכם, לפני השם תטהרו. כלומר, ביום הכיפורים, אומר הקדוש ברוך הוא, ביום הזה יכפר עליכם. לכפר זה מלשון טוהר, מלשון ניקיון, ינקה אתכם. לטהר אתכם מכל חטאתכם, לפני השם תטהרו. הפסוק הזה מעורר שאלה גדולה. אדם שמתחרט על מעשים לא טובים שהוא עשה, בשמו צריך את יום הכיפורים. הרי ידוע בהלכות תשובה, שאדם שמתחרט על העבר, מקבל על העתיד ומתוודה בפיו, ובאמת עוזב את החטא, העבירה הזו נמחקת. ואם זו עבירה שבינו לבין חברו, אז צריך שגם יפייס את חברו. אבל בינו לבין המקום, כמו למשל אם מתגלח בסכין, או לא ברך ברכת המזון, לא עשה קידוש בשבת, חילל שבת, עבר איסור נידה, כל אלה איסורי תורה, או איסורי דרבנן, איסור שחכמים תקנו, שהצטבנו על זה, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל, במצוות של חכמים, כמו נטילת ידיים לסעודה, הדלקת נרות שבת, אלה דברים שחכמים ציוו אותנו. ואדם שעבר על הדברים האלה, מתחרט על העבר, מקבל על העתיד, מתוודה בפי, והעבירה נמחקת. אז למה צריך את היום הזה, את יום הכיפורים? כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאתכם. הרי באמצע השנה, גם אדם שעשה תשובה, התחפר לו. מה המיוחד ביום הכיפורים? הרמב״ם מביא את דברי חז"ל, שיש כמה דרגות בחומרה של העבירות שהאדם עובר, וממילא גם במצוות באותה רמה. יש מצוות עשה, יש מצוות לא תעשה, ויש מצוות לא תעשה שיש בה קראת או מיתת בית דין. ומעל הכל יש את החילול השם או קידוש השם, הצד החיובי כנגד השלילי. מצוות עשה, האלוקים אומר לאדם תעשה. יש מצוות לא תעשה, שהוא אומר לך אל תעשה. מה למשל? ניקח דוגמה של מצוות עשה. כשכתוב בתורה זכור את יום השבת לקדשו, כך כתוב בעשרת הדיברות. מה זה זכור? הזכר, בלשון הזכרה בפה. הזכר את יום השבת לקדשו. יש מצווה מהתורה שבכניסת השבת לוקחים את הגביע של היין ועושים קידוש. הקידוש הוא מהתורה. חכמים הוסיפו גם את היין שיהיה מכובד כשעושים את הקידוש, אבל עצם הקידוש הוא מהתורה. בהבדלה, אותו דבר. השבת הסתיימה, צריך לקחת את היין ולעשות את ההבדלה. זה נקרא זוכרו בדברים. הזכר בדברים את הכניסה ואת היציאה של השבת. אדם שעבר על זה, התורה אומרת לו זכור והוא לא עשה. הוא לא הזכיר את הכניסת שבת, לא בכניסה ולא ביציאה. או, כתוב בתורה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. הוא אכל ושבע חלחם ולא ברך ברכת המזון. התורה אומרת לו, וקשרתם לאות על ידיך והיו לתוטפות בין עיניך. תניח תפילין כל יום. והוא לא הניח. זה נקרא שהוא עבר על מצוות עשה. אבל יש בתורה המצוות לא תעשה. כמו למשל, בל תשחית פעד זקניך. או לא תאכל כל נבלה. אל תעשה. אדם שעבר על עשה,
ואדם שעבר הלא תעשה. מה נחשב חמור יותר? אדם שעבר הלא תעשה נחשב יותר חמור מאשר אדם שעבר על מצוות עשה. הפעולה שלו חמורה יותר. למה? כי אדם שעבר על מצוות עשה, איך הוא עבר בעצם את העבירה? על ידי שהוא לא עשה כלום. הוא לא עשה שום פעולה בקום עשה. התורה אומרת לו תעשה, והוא לא עשה שום דבר. לעומת זאת, אדם שאכל דבר שאסור לאכול, אם הוא עבר על לא תעשה, אז בעצם הוא הלך בידיים ועשה פעולה שהיא נגד רצון השם. לכן אדם שעבר על לא תעשה זה חמור יותר. אבל יש בתורה לא תעשה שיש בו קראת או מיטת בדין. למשל, אדם שעבר על איסור נידה או חילול שבת, זה חמור יותר. אמנם על שבת נאמר לא תעשה כל מלאכה, אבל יש בזה גם חומרה גבוהה יותר מלאו רגיל. יש בזה קראת ומיטת בדין. כשהיה בית המקדש קיים, אז היה סנהדרין, והיו דנים דיני נפשות. היום אין דבר כזה, אז היה. אדם שעבר על עבירה שיש בה קראת או מיטת בדין, זה חמור יותר ממי שעבר על עשה או שעבר על לא תעשה. אומר הרמב״ם, עכשיו לפי זה נוכל להבין כמה פסוקים שעוסקים בתהרה, בניקיון של האדם, מקטמים רוחניים שדבקו בו בעבר. אם הוא עבר על מצוות עשה, ברגע שעשה תשובה, מיד מתחפר לו. זה מה שנאמר בפסוק, שובו בנים שובבים, ארפה משובותיכם. מה זה אדם שובב? אדם שהוא לא שקול בדעתו, לא חושב על העתיד, הוא לא בבחינת איזה הוא חכם הרואה את הנולד. מה שבא לו הוא עושה. והקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, שובו בנים שובבים, ארפה משובותיכם. ברגע שאתה שב, אתה חוזר אליי, אני מיד מתקן. לא צריך גם יום כיפור. זה אם הוא עבר על מצוות עשה, מיד מתחפר לו כשעושה תשובה. אבל אם עבר על לא תעשה, תשובה תולה, ויום הכיפורים מחפר. כאן צריך את יום הכיפורים. על זה נאמר כי ביום הזה יחפר עליכם, יתאר אתכם מכל חטאותכם לפני השם תתארו. גם מעבירות שהם לא תעשה, יום הכיפורים מחפר. מה פירוש תשובה תולה? כשבמשך השנה הוא מצטער על דברים לא טובים שהוא עשה, התשובה תולה, כאילו תולה את זה באוויר. הניקיון התחיל, אבל לא הסתיים. מתי הניקיון מסתיים? כשמגיע יום הכיפורים, ולזה קורא הרמב״ם, עצמו של יום מחפר. עצם היום יש בו סגוליות מסוימת, שהקדוש ברוך אומר לאדם, ביום הזה מתחפר, לכן ביום הכיפורים אנחנו מתכנסים בבית הכנסת, ואומרים סליחות וכל מה שצריך, כדי שאדם יתבונן ויתקן את עצמו, מלבד המצווה מהתורה לצום ביום הכיפורים. אבל אם הוא עבר עבירה שהיא חמורה עוד יותר, שיש בה גם קראת או מיטת בדין, בזה תשובה ויום הכיפורים שניהם תולים, והייסורים שבאים על האדם מטהרים אותו לחלוטין. וזו נקודה מאוד חשובה, שלפעמים באים ייסורים על האדם ומרגיזים אותו. למה זה קורה לי? בפרט אם הוא רואה שהוא מתחיל להתחזק, ופתאום יש לו כל מיני קשיים. והוא לא מבין, דווקא עכשיו שאני מתחזק, ציפיתי שאני אקבל כל כך שפע, ודווקא עכשיו זה לטובתך. הייסורים האלה מטהרים את האדם, מנקים אותו. לטווח הארוך, הוא יצא מזה רק בטוב. איוב שסבל כל כך הרבה ייסורים, זה היה עד שהוא סיים את התיקון שלו, אחרי שהוא התנקה. רק כתוב שאיוב היה גלגול של תרח. היה צריך לטהר את עצמו. הסתיים כל זה, מיד קיבל כהנה וכהנה כפל כפליים של שפע וברכה ממה שהיה לו לפני כן. אבל בתחילה הוא לא הבין למה אני סובל כל כך. הייסורים באים לטובתו של האדם. ומתארים אותו, חז"ל אומרים, איסורים ממרקין עוונותיו של אדם. אם כי פה חשוב לדעת שיש שני סוגי איסורים. יש איסורים שהאלוקים מביא על האדם, ויש איסורים שהאדם מביא על עצמו. איסורים שהאדם מביא על עצמו הם שווים פי כמה מאיסורים שהאלוקים מביא על האדם. מה זה איסורים שהוא מביא על עצמו? זה לא שהוא צריך ללכת לענות את עצמו בכל מיני עינויים. אלא למשל, הוא חוזר עייף מהעבודה. נכנס הביתה, ואשתו מדברת איתו בצורה מעליבה, פוגעת, קשה. והוא לפי טבעו יודע, אני במצב כזה מתפרץ, צועק, והוא מתגבר. מתגבר באותה שעה שלא לכעוס. משתדל הלאה לדבר איתה בנחת. הוא מרגיש בפנים שהוא עומד להתפוצץ. אבל הוא יודע, רצון השם שאני לא אכעס. שאני אדבר איתה בנחת, נראה מה מפריע לה, נראה איך לעזור לה, איך לפתור את הבעיה. זה נקרא איסורים שאדם מביא אותם על עצמו. הוא מתמודד עם דבר שקשה לו, אבל הוא עומד בזה. בזה הוא מטהר את עצמו. אותו הדבר, חברים רוצים ללכת איתו לאיזה מקום. והוא יודע, המקום הזה הוא לא טוב, אני אלך לשם, אני אקשל בשמירת העיניים ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אבל הם אומרים לו, בוא נלך, בוא. זה איסורים, לומר להם, אני לא בא, אני נשאר פה, זה איסורים. אחד מחליט ללכת עם כיפה, אישה מחליטה ללכת עם כיסוי ראש, או להחליף לבוש ללבוש צנוע.
אבל היא יודעת עכשיו מה יגידו, איך הסביבה יתייחסו, זה לא נעים, יתחילו להעליב אותי, לרדת עליי. הייסורים האלה שאדם מקבל, אלבונות, פגיעות, לפעמים ביזיונות מקרובי משפחה או ממכרים שמכירים אותו, אבל הוא יודע, אני עושה את זה לכבוד השם. אני עושה את זה כי אני רוצה להתרומם בדרגה הרוחנית שלי. הייסורים האלה שווים פי אלף מתקופה של בית חולים או מחלות או הפסדים המוניים או כל מיני צרות מסוג אחר. כי אלה איסורים שהאדם בחר בהם לכבוד השם. כשהוא בוחר באיסורים האלה, לכבוד מי שברא אותו, זה עצמו מטהר אותו ומנקה אותו הרבה יותר מאשר איסורים שהוא לא בוחר בהם, אלא הקדוש ברוך הוא מביא לו את האיסורים כדי לנקות אותו. אותו הדבר אדם שרוצה ללכת לשיעור תורה, ומאוד קשה לו, כי זה בא על חשבון דברים אחרים, והוא מאוד עייף וקשה, והוא מתאמץ בכל זאת, והוא בא לשיעור אפילו לפעמים הוא נרדם מרוב עייפות. אבל צריך לדעת שבשמיים המאמץ הזה הוא כל כך חשוב, כל כך יקר אצל הקדוש ברוך הוא, עד שזה בא במקום הרבה איסורים אחרים. זה בעצם יסוד גדול שמלמד את האדם עד כמה לא לקוץ באיסורים. כתוב שגדולי ישראל היו תמיד שמחים באיסורים. איך אפשר להיות שמח בזה? הרי זה מצער, זה מכאים, אבל יודע, זה לטובתי. זה מה שלימדו אותנו חז"ל, שכל דאביד רחמנא לטב אביד. האדם עושה את ההשתדלות שלו בכל תחום, אבל יודע שמה שאלוקים עושה בסופו של דבר, אם אני רציתי כך והדברים התנהלו אחרת, לא כמו שתכננתי, אין ספק שזה לטובתי. ואדם כזה באמת שמח ושלב, וכל חייו מאושרים ושמחים.